שלום, שלום הרב עמיחי, מה שלומך? שלום הרב חיימי, מה שלומך אתה? סביר מאוד, בהתחשב בנסיבות המבאסות באופן כללי. שלומי מצוין דווקא, אבל בסדר. אתה תמיד עם הקיצוניות שלך. טוב, מה יש לך להגיד על פרשת שמיני? משום מה אתה לא רוצה לדבר על נדב ואביהו, על מה אתה כן רוצה לדבר? אתה מסגיר שיחות מקדמיות, אני לא יודע איזה כמה זה אתי. לא, נדב ואביהו זה הסיפור. אתה יודע, הרב חיימי, שאני, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל יש לנו עניין מרפסות, וכיוון שהספר תורה אצלנו, אז נגזר עליי לחזור לימי הבר מצווה שלי ולהכין כל הזמן קריאות. אז זה מלא שנגזר עליך, אבל נגזר על כל הרחוב לשמוע אותך ולצאת ידי חובה בקריאה שלך. כן, נכון, אבל אדם רואה את הצרות של, לא, צרות חלילה. אבל אני לא בעל קורא מומחה, ויכול להיות שבעלי קוראים מומחים יגידו שהדבר הבא שאני הולך להגיד הוא שטות, אבל נראה לי שלא. הקטע הזה, הנדב ואביהו, מבחינת על הסיפור שלהם, מבחינת טעמי המקרא, אתה פשוט רואה שמי שחיבר שם את טעמי המקרא השתולל שם. זאת אומרת, יש שם פתאום טעמים נדירים, והטעמים מתנהגים בצורה חריגה לגמרי מאיך שהם מתנהגים בדרך כלל, כל מיני מונחים שחוזרים אחד אחרי השני וכולי. התחושה שיש לי השנה, אחרי שהכנתי את הקריאה, זה שכאילו אפילו, אפילו טעמי המקרא מנסים להעביר שהייתה פה איזה בלגן ואנרכיה, ודווקא לאור זה, אני חושב מאוד מעניין לראות סיפור נורא, לא עלינו, לא עלינו ולא על אף אחד חלילה חלילה. אתה יודע, אני רק אעצור אותך כאן, שזה מאוד מעניין, אין לי שום מושג אם אתה צודק או לא, כידוע לך, גם אני לא בעל קורא וגם אני לא מתעסק, לא מתעסק עם טעמי המקרא, ואתה יודע, זה מעניין שבישיבה היה לנו הרבה מורים שלימדו אותנו תנ"ך והתעסקו עם תנ"ך, ואני לא זוכר שהיה עיסוק משמעותי בנושא הזה, בטעמי המקרא. כלומר, היה איזה חזרה לפשט המקרא, ודיברנו תמיד על הפשט, והפשט הספרותי, והפשט ההיסטורי, ושיטת הבחינות וכן הלאה, אבל אתה יודע, אפילו הרב ברויר עצמו מייסד שיטת הבחינות התעסק לא פחות מזה עם נושא המסורה. כלומר, אתה יודע, אתה מעלה פה טיעון על טעמי המקרא, ואני עם הלשון בחוץ, אין לי מושג אם אתה צודק או אם אתה לא צודק, אף פעם לא התעסקתי בזה, אולי זה דבר שכדאי לתקן. כן, גם אני, יש שני פרשנים ותיקים שאני פחות מכיר אותם, אני גם אגיד לך למה אני חושב שאני ואתה פחות מכירים אותם, וזה אונקלוס, וטעמי המקרא. זה שני פרשנים מאוד מאוד עתיקים מצד אחד, מצד שני כדי להבין את הפרשנות, אתה חייב להבין את השפה שלהם. היטב, כדי להבין שכשאונקלוס אומר איזה מילה חריגה, וואו, זה מאוד, מאוד חריג וצריך להבין. אני, כשאני קורא אונקלוס, אני בעיקר עסוק בלהבין מה הוא אומר. אני חושב שזאת הסיבה, זה דורש הרבה עמל, גם טעמי המקרא וגם אונקלוס. אבל ברשותך, נחזור רגע בוא נפסיק לדבר על מה אנחנו לא עומדים לדבר, ונדבר על מה שאנחנו כן מדברים. אוקיי. תמיד יש לך רעיונות מקוריים. יש שתי מחלוקות בין משה ואהרון, שבשתיהם אהרון יוצא וידו על העליונה. אני חושב ששתיהם קשורות אחת לשנייה, והן מאוד מעניינות. אני חושב שהן קשורות לאופי של משה ואהרון. המחלוקת הראשונה זה שכשקורה האסון הנורא הזה לא עלינו, אז משה מתחיל להסביר. אומר לו, תשמע, קרה אסון, אבל יש לזה משמעות. יש משמעות למה שקרה, בקרובה יקדש ועל פני כל הדי יכבד. ואהרון אומר, עזוב אותך משמעות, אני שותק, אני מתמודד עם הדבר, אני לא מחפש עכשיו משמעות. והמחלוקת השנייה היא כשאהרון לא מוכן לאכול את סיר החטאת. ומשה רבנו אומר לו, תשמע, זאת חטאת חיצונית. חטאת חיצונית, אתם צריכים לאכול אותה, זה לא חטאת פנימית. ואהרון אומר לו, חטאת, אני לא מסוגל לאכול חטאת. נכון, אני עונן, אני צריך להקריב, לאכול אני לא מסוגל, אני לא יכול. ולא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא, היטב בעיני השם, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא דורש ממני לעשות פעולות כל כך מנוגדות לקיום האנושי. זה שהוא דורש ממני לעבוד כשאני עונן, זה יכול להיות. כנראה, וזה מה שאני עושה. אבל לא יכול להיות שהוא דורש ממני לאכול, לבצע פעולה של אכילה, כשאני במצב קיומי כל כך קשה, ובשניהם אהרון צדק. זאת אומרת, יש פה שתי אמירות
שאנחנו לומדים אותם מטרגדיה נוראית ואיומה, לא עלינו, לא עלינו, ובשתיהם אנחנו לומדים על זה שהתורה לא דורשת מהאדם לשבור את הנפש. לא הבנתי. מה אהרון צדק בפעם הראשונה? הרי חזל אומרים, וידום אהרון, שהוא קיבל שכר השתיקתו, ושהדיבור התייחד איתו אחר כך. זה דבר מאוד נדיר, וידבר... מה זה צדק? הוא קיבל מה שמשה רבנו הורה לו לעשות, וידום אהרון. זה לא נקרא צדק, זה נקרא שתק. אני מבין שהשתיקה היא לא נוכח האמירה של משה רבנו, אלא נוכח האירוע. ואני מבין שזה לא דו-שיח שמשה אומר משהו אחד ואהרון מקבל את דבריו של משה, אלא שגם משה וגם אהרון מסתכלים ביחד על הטרגדיה הנוראה. משה מתייחס בצורה מסוימת ואומר, תשמע, יש איזה משמעות, יש איזה תוכן, בואו ננסה להבין את התוכן. אהרון אומר, את התוכן אני אבין יותר מאוחר, עכשיו אני עונה, עכשיו אני שותק. עכשיו אני לא מגיב. על ההלכה יש מצב נורא, מצב של עונן, כן? המצב של עונן זה אדם שמנותק לגמרי מעולם המצוות, אסור לקיים מצוות. אומרים לו, אתה אל תגיב, אל תחיה, אתה עכשיו אמור לספוג ולנסות איכשהו להתמודד עם זה. אני נראה לי פירוש קצת משונה, כלומר, זה לא שאהרון פה הוביל את ההתמודדות הזאת. אהרון, מתו עכשיו שני בניו, ומשה אומר לו, הוא אשר דיבר השם, ואהרון שותק, שותק זאת אומרת, מקבל את הדין, לא שהוא מוביל פה איזה התמודדות, וכולנו יודעים שזה לא נכון מה שאמרת עכשיו, שכשיש מצווה קשה מאוד שסותרת את הטבע האנושי, אז לא עושים אותה. כלומר, עצם זה של וידום אהרון, שהוא היה קיבל עליו את הדין והמשיך בעבודתו, זה נגד הטבע האנושי, הרי זה קורה לצערנו כל חג, כל חג יש אנשים שלא עלינו נפטר קרוב שלהם, או בערב החג, או בחג עצמו, והם צריכים ללבוש בגדי חג וללכת לבית כנסת. בחג סוכות היה לי שכן שנפטר אביו, לא עלינו, בארצות הברית. זה היה עוד בזמן שאנשים היו יכולים לטוס בין יבשות, להזקנים שבינינו עושים את העידן הזה. זה העידן הקדום. זה העידן הפרימיטיבי, היום אנחנו בעידן מתקדם. העידן, זה היה בעידן שאנשים יכלו לצאת מהבית, דברים אחרים לגמרי היו אז. והוא נפטר אביו בניו יורק, והוא היה בערב החג, והוא חיכה פה בחג ובא לבית כנסת והתפלל, ואז חיכה יום טוב ראשון של חול המועד, כי בארצות הברית זה עוד היה חג. ורק ביום השלישי הוא טס לארצות הברית והגיע לשם בחול המועד, ועשו את ההלוויה בחול המועד, והכל כל כך לא מסתדר עם הטבע האנושי. אני לא רואה בפסוקים את מה שאתה אומר. אני אדייק. בוא ניקח את המחלוקת השנייה שעליה תסכים איתי שהיה שם מחלוקת, ותסכים איתי שמשה רבנו קיבל את דבריו של אהרון. כן, אבל לא בגלל שאהרון התרגש מאוד. משה קיבל את דבריו של אהרון, כי אהרון אלא טיעון הלכתי, כמו שאומרים חז"ל, צריך להבדיל בין קודשי שעה לבין קודשי דורות, שזה עונן יכול לעסוק במלאכתם, וזה לא. ולכן את שעיר ראש חודש, שהוא קודשי דורות, נוהג את ההלכה הקבועה מדורות, שלא מקריבים אותו בענינות. אני אסביר. יש הבדל, בין להתעלם מהרגשות לבין להתגבר עליהם. התורה דורשת מאיתנו הרבה פעמים, כמו שאמרת, בהרבה הקשרים, להתגבר על הרגשות שלנו, לעשות דברים בניגוד למה שהנפש שלנו רוצה. כן, יש סיפור, כן, סוגה בשושנים, על בני זוג שנמצאים בליל הכלולות שלהם, ואף אחד לא מפריע להם לעשות מה שהם רוצים לעשות, והיא אומרת לו, כי טיפת חרדל ראיתי, והוא פורש ממנה. זאת אומרת, חלק משמעותי, חלק מהתורה, זה ההבנה הזאת שיש פה ציווי שהוא מעל להכל. השאלה איך אתה מתייחס לציווי? האם אתה מתנתק מהאישיות שלך, מהרגשות שלך, או מתגבר? וזה, אני חושב, ההלכה הזאת, אני לא יודע אם אתה זוכר, היו כמה פעמים בישיבה, שהיו טרגדיות קשות לפני מסיבות. אני זוכר את המקרה שבו יצחק ויינשטוק, השם יקום דמו, נרצח כמה ימים לפני מסיבת חנוכה, והיה התלבטות מה בדיוק לעשות מסיבת חנוכה, והרב ליכטנשטיין אמר, יש לנו, לא עלינו, והרב ליכטנשטיין אמר,
יש לנו הלכה, כהן גדול, עונן, מקריב אבל לא אוכל. זאת אומרת, אנחנו ממשיכים בפעילות הדתית שלנו, אבל אנחנו לא מתעלמים מהרגשות. ולכן, מה שהוא תיקן אז, לעשות מסיבת חנוכה, אבל בלי תזמורת. עשינו מסיבת חנוכה, ולא הייתה תזמורת. כי זה העיקרון. אתה זוכר את המסיבת חנוכה, מתי זה היה, אולי בתפשין נונדלד, כשבאמצע, מה זה באמצע? בתחילת המסיבה ראינו, כן היה אז תזמורת, וראינו שהרב עומד בצד ולא רוקד. אז הלכנו אליו ושאלנו אותו, למה הרב לא רוקד? אז הוא אמר, היום החזרנו את בית לחם לפלסטינים, איך אפשר לרקוד? והמדהים היה שאנחנו, כמעט כולנו, התנגדנו להסכמי אוסלו ולמסירה של בית לחם לפלסטינים, אבל זה לא שמנו לב שזה בכלל קורה היום. והרב תמך בזה, אבל הוא פשוט לא היה מסוגל לרקוד. אז הלכנו לתזמורת והעברנו את הניגונים לשירי נשמה, ככה עשינו את המסיבה האדומה, זה לא היה מסיבה כל כך שמחה, הרבה מסיבות בשנים ההם באמת נאלצנו לחגוג במרכאות באופן הזה. אני אעצור אותך, אני לא חושב שהרב תמך בהסכם אוסלו, אני חושב שהוא פחות התנגד מאיתנו. מעולם אי אפשר היה לסכם את עמדתו בסוגיה ציבורית במילה אחת, אז מן הסתם אתה צודק. טוב, אני אחזור שנייה לכהן גדול. יש פה אמירה שהתורה לא מבקשת ניתוק. התורה, התפקיד של החוקים הם לעצב את האישיות שלנו, להשפיע עליהם, היא לא באה להתנגש, היא לא באה למאוך. זאת אומרת, יש, אני חושב שבמקומות אחרים, הבנתי, אפשר למצוא את זה בנצרות, באסלאם, יש איזה רצון מסוים, איזה חוק מסוים שמבקש מהאדם, תמחק את האישיות שלך, תמחק את הרגשות שלך, תמחק את הנפשות שלך, אתה לא קיים, אתה מספר, אתה חלק מאיזה תהליך כללי וכו', והתורה לא אומרת את זה. התורה אומרת לפעמים עליך להתגבר ולעשות עקדות קשות מאוד, לא עלינו, אבל אף פעם זה לא בא עם מחיקה של העולם הפנימי והנפשי. המטרה היא לעדן, לתקן, לדייק. אני חושב שהמחלוקת פה בין אהרון לבין משה רבנו, שאהרון אבין, אהרון הכהן, שהיה יותר מחובר לבריות, זאת אומרת, משה רבנו יותר הביא את העקרונות הגדולים, הוריד תורה מסיני, אהרון עודף שלום, אוהב שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, זאת אומרת, מקרב את הבריות לתורה דרך האהבה והחיבור אליהם, הציג בפני משה רבנו את הזווית השנייה, ומשה רבנו קיבל אותה, והוא אמר לו, נכון לדרוש מאדם להתגבר על המעשים, כי זה לא מוחק ומועך את האישיות, לא נכון לדרוש מהאדם לאכול, ואנחנו יודעים הרי שאכילת קודשים זאת פעולה של מעשה קדושה. ההלכה אומרת, הלכה מדהימה, שאם יורים פגזים או בליסטראות על בית המקדש, כהנים נכנסים עם השוק והאוכל והבשר, וצריכים לאכול אותו בתוך ההיכל, בתוך הקודש, בתוך קודש הקודשים, כי זאת באמת פעולה של עבודת השם, האכילה הזאת. אבל אהרון אומר, האכילה הזאת היא לא פעולה טכנית, היא פעולה שאני אמור להתחבר אליה, אני לא יכול להתחבר לאכילת בשר ביום כזה. אני רואה את זה אחרת. אני, גם אני מנגד פה בין שני מאורעות או תגובות שיש בפרשה, אבל אני מנגד בין נדב ואביהו לבין אהרון. נדב ואביהו הובילו אנרכיה דתית. כשהם הביאו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. כלומר, הרבה כוונות טובות, אבל מכוונות טובות הם לא צייתו לצו השם. ועונשם היה שהקדוש ברוך הוא הרג אותם מיד במקום. ואחר כך, כשמשה רואה ששעיר החטאת שורף ולא נאכל, אז הוא זועם, כלומר שוב חזרתם על אותה טעות, כי הלכתם עם הרגשות שלכם נגד צו השם. ואז אהרון נותן לו נימוק הלכתי, אומר בוא נחלק, בין שעיר שעה לבין שעיר דורות, ומשה אומר, אוקיי, וזה אומר לנו שהשלילת דרכם של נדב ואביהו אין פירושה שלילת היצירתיות האנושית או מרחב הגמישות האנושי. כלומר, זה לא שהלקח מנדב ואביהו זה אל תחשוב לבד. הלקח מנדב ואביהו זה תחשוב בתוך הפרמטרים ההלכתיים. בתוך הפרמטרים ההלכתיים, בתוך גבולות הגזרה של ההלכה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, יש מקום ליצירתיות אנושית, למחשבה, לניסיון לנתח, להבדיל מצב ממצב וכן הלאה. אבל לא להמציא תורה חדשה. אתה יודע, ראיתי השבוע שוב אנשים מתווכחים, זה קורה מפעם. תראה רגע, תראה, הרב חיימי,
אתה בצדק מצטט את דברי חז"ל, אבל בוא תראה מה כתוב בפסוק. ותקרנה אותי כאלה, הייתה ואכלתי חטאת היום, הייתה בעיני השם. יש שם ביטוי, ודאי שמה שאתה אומר זה נכון. אבל עדיין אהרון מביא נימוק, הוא לא אומר רק זה ההלכה, הוא אומר הייתה בעיני השם, הוא לא אומר זה לא מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, זה לא ההלכה. הוא אומר... זה מה שהוא אומר, זה הייתה בעיני השם, מה טוב בעיני השם, מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, למען תחיה אתה וזרעך. הקדוש ברוך הוא נתן את זה לפנינו. אני לא חושב, הנימוק שם, אני חושב, הוא נימוק ערכי, אבל בסדר, אני חושב שזאת המחלוקת של משה ואהרון הישנה, אז אני נותר לי לחלוק איתך על המחלוקת הזאת, בסדר? אני אהרון לצורך העניין. אני שוב אומר שראיתי השבוע שוב אנשים מתווכחים על נושא ממזרים, וממזרים בהלכה. וזה נושא שאתה יודע, מה נגיד לך, ראוי להתווכח עליו, ומעשה... יש ספר פרוזה נהדר עליו. כן, נכון. ספרי... גם הספר שלי עוסק בו, ספרי ללכת על דגים. וזה באמת שאלה שצריכה מבחינה מוסרית להעסיק, אני חושב, כל בן אדם דתי. אבל אני מבדיל פה באופן בסיסי בין שני דברים. השאלה אם אתה מקבל את גבולות המערכת ההלכתית או לא. אם אתה מקבל את גבולות המערכת ההלכתית, אתה אומר כבר חז"ל יסרה אותם ההכרה המוסרית של הממזרים כביכול, נגרם עוול. כן, דניאל חייתה פתר קריה בממזרים, ביאליק במאמרו הלכה והגדה אומר, תראו את חכמנו איך נותנים במדרש רבה מקום לדניאל החיית, שפתאום נכנס לבית מדרש ואומר, דורש את הפסוק על דמעת העשוקים, על הממזרים, הם לא עשו כלום, מה הם אשמים? וההורים שלהם חטאו, למה הם נענשים? כל בן אדם צריך להיות מוטרד מזה. אבל, כמו בעקדה, כמו בכל מקום אחר בתורה, השאלה אם אתה מקבל עליך באופן בסיסי את המערכת ההלכתית. אם אתה אומר, ההלכה לא מעניינת אותי, אני הולך עם הלב שלי, אתה נדב ואביהו. אם אתה אומר, אני מקבל את ההלכה, ומאמין ומקווה שבתוך ההלכה אני יכול לרכך, לא לפתור פתרון כולל, אבל לרכך את הבעיה ולנסות כמה שיותר לצמצם אותה, ולצמצם את המתח בין האינטואיציה המוסרית לבין ההלכה, זה דרכו של אהרון ולא של נדב ואביהו. בוא נסכם על מה אנחנו... עמדתי לומר מה אני חושב, אבל בטח יש לך משהו יותר חשוב להגיד עכשיו, כן. אני חושב שאין מחלוקת על כך שאנחנו מחויבים להלכה באופן מוחלט, ושהמחויבות להלכה גובה לעתים מחירים קשים מנסו, קשים מנסו, ושמי שלא מוכן לשלם את המחירים האלה, הוא לא מחויב. זאת אומרת, המחויבות להלכה באה לידי ביטוי, לא עלינו בדיוק בנקודות שאתה תיארת. זאת אומרת, בדיוק במקרים האלה, שבהם הם קשים מאוד, ושמה באה לידי ביטוי השאלה, אתה מחויב, אם אתה עומד ככה ולא מוכן לזוז כי ככה, כי זאת ההלכה וזו המחויבות שלנו, זה צד אחד. הצד השני הוא שאנחנו לא מוחקים את האישיות הפנימית שלנו, ואנחנו לא מתעלמים ממנה. אנחנו עושים את זה בדמעה, אנחנו עושים את זה בכאב, אנחנו לא עושים את זה בשמחה, כן? כשכל המלכי האומות הקריבו את בניהם למולך, הם עשו את זה באקסטזה דתית. אברהם אבינו עשה את זה בכאב ובצער, יחד עם באמת ההבנה המוחלטת שהוא אמור לעשות את ציוויו של הקדוש ברוך הוא. אני חושב שהסיפור על אהרון מראה בדיוק את הדבר הזה. אנחנו לא מוחקים, כמו שתיארת יפה, על הממזרים. השאלה בעיניי הוא לא אם אתה מציג פתרון או לא מציג פתרון. הרי השאלות שאנחנו מתארים עכשיו זה שאלות שנמצאים היום המון המון בחלל הישראלי. מעמד האישה מול המסורת והפסיקה ונושא הלהט"ב וכו'. ובעיניי יש נקודה ראשונית לפני שאתה מתחיל לדון במשהו, שהיא חשובה לא כדי לרצות מישהו, היא חשובה שבאמת הכאב חייב לכאוב לנו, אנחנו חייבים להרגיש את האישיות שלנו, את המוסר שלנו, את המוסר הטבעי שלנו, ואחר כך לבוא, לא, ואחר כך, תוך כדי זה, אנחנו באמת מקיים את הציווי של הקדוש ברוך הוא. אני חושב שזה מה שהוביל את אהרון הכהן, להגיד את הסיפור הזה על היטב בעיני השם. הקדוש ברוך הוא לא מוכן שאני מחוק את האישיות שלי, הוא לא רוצה שאני מחוק את האישיות שלי, הוא לא מחפש עבדים, הוא מחפש אנשי קודש. אז אני, כיוון שהודית לי במקצת, גם אני יודה לך במקצת, ואני אומר
שכשהייתי צעיר, הייתי מוקסם מהגישה ליבוביצ'יאנית הזאת, שאפשר למצוא אותה מדי פעם גם אצל הרב סולובייצ'יק במקומות אחרים, של הקורבן והעקדה שבחיים הדתיים, שדורשים מאיתנו וטובעים מאיתנו לפעמים ויתורים גדולים. ואני עדיין מחזיק באופן בסיסי בעמדה הזאת, אבל לא באותה התלהבות. כלומר, באמת החיים הדתיים טובעים מאיתנו ויתורים. ואתה יודע, בימי הקורונה האלה, הרבה אנשים נאלצים להקריב כל מיני קורבנות בשביל החיים הדתיים שלהם. זה לא תמיד דבר מתגמל להיות עובד השם, במובן הפשוט. אבל לצד זאת, מהפרספקטיבה שלי היום, אני גם רואה שכשהקדוש ברוך הוא אומר, נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, זה מתקיים גם כפשוטו. זאת אומרת, המהלך הבסיסי של החיים הדתיים נותן לנו חיים וטוב. ולא בגלל שאנחנו בוחרים בחיים הדתיים כי זה כיף לנו, אלא בגלל שבאופן בסיסי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והקדוש ברוך הוא נתן את התורה, והתורה היא באופן בסיסי מתאימה לעולם. כלומר, בניגוד ללייבוביץ' שחשב שלהיות בן אדם דתי זה תמיד לסרק נגד כיוון הפרווה, אני חושב להפך, הקדוש ברוך הוא ברא את הפרווה, הקדוש ברוך הוא ברא את המסרק, אז באופן בסיסי חיים דתיים הם חיים שמובילים אותך לחיים שהם מאוד טובים במובן הפשוט. זה היינו לומדים הרבה מהרב עמיטל שהיה מדבר על זה. ולצד זאת, כמו שכולנו יודעים, יש איים שבהם זה לא ככה. יש סיטואציות, יש מקרים, יש אנשים שבהם החיים הדתיים, על אף אופיים הבסיסי, כן תובעים מאיתנו קורבנות. אז אני אשם את הדיון שלנו על, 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 על הזמן המיוחד שאנחנו נמצאים בו עכשיו. האנשים שצופים בנו לא יודעים, אבל אנחנו מקליטים את השיחה הזאת עכשיו בשעת בוקר, ובדיוק עוד דקה אמור להתחיל מניין המרפסות שלנו, ולכן למרות שממש בא לי וכיף לי, ואני מאוד מאוד רוצה להמשיך את השיחה איתך, כדי לקיים מצוות תפילה במניין, אני אפסיק אותה, ובכאב גדול אני אלך להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. טוב, אני רואה שאתם מתפללים בצהריים כזה. 8 בבוקר, כן. אנחנו לא רוצים להעיר את השכנים, אז דחינו את זה ל-8. אני תמיד רגיל להתפלל. אשריכם ישראל, שתהיה שבת שלום ושנשמע בשורות טובות במהרה. שבת שלום, שבת שלום, להתראות.